שהייתה מגעילה במקום משהו. נוסלת חיובית עכשיו, לא לדבר על דברים מגעילים בעצם. איזה נוף יפה, איזה כיף. יש עוד בסיס שיר, אבל לא ראיתי שזה מופיע ללוח הזה. פספסתי אותו, היה משהו. היה כל המפעלים שלנו, אוסם. אוסם יש גם בחולון. כן? אז נבוא לחולון נסיים. מה? איך את מרוצה בחולון? יש לי שכנה, הבת שלה גר בחולון, אבל היא גרה עלי בסמינר הזה. לא בסמינר בחולון. לא, שכחתי, תלפיות. תלפיות, אה. זה לא שכונה הכי טובה שלנו. זה סיכורים כל מיני? כן. הנה, ביבי אולי, אבל אנחנו עוד נראה אותו, אנחנו עוד נראה אותו הרבה נראה. זה ביבי? כן, ביבי אנחנו עוד נראה. אני נראה שבני ראה אותו כל הארבע שנים. אגיד לך את האמת, אני לא מבינה אנשים שמדברים לא יפה עליו, כי בסך הכל אני חושבת שהוא כן מביא הישגים למדינת ישראל. תראה, יכול להיות שמה שהוא עשה, הוא עשה דברים טובים, אבל זה שהוא אמר לאולמרט ללכת כשהוא לקח שוחד הוא על עצמו, לא רואה את זה, זה לא... אבל תשמעי, הוא לא היחיד בלימודות עצמית. לצערנו הרב, הוא ברוב, לא במיעוט. רוב האנשים אין עמודות עצמי. בסדר, הוא כל ממשלה הוא צריך שיהיה לדעות. הוא יוצר קשרים, בכל זאת הוא יוצר קשרים. פוליטיקה זה לא לילדים. זה לא משחק יפה. והוא יודע ליצור קשרים עם מנהיגים מגעילים. פוטין. פוטין חבר טוב שלו, זה טראמפ. טראמפ לא אומר כל אחד סך דבר. חבר'ה, אני רואה שמלא, אבל כנסו עכשיו באמצע עד הסוף, בבקשה. החיילים אתם בצי חינם בתחבורה? כן. יש לי מוסקר, משהו של מקבלים אותו. כאילו משלמים, ראיתי שמשלמים. הבן שלי היה כל כך מרוצה, שאני מאוד מאוד מקווה שזה ימשיך ככה. מה הוא היה מרוצה? מהפירה, מהקטעים, כאילו הקטעים. ההומור, הטיפוסי. בצבא יהיה לא טוב, הוא יישא שם את החברה שלו. כן. אם הוא רוצה לגור בארץ, אז אפשר לגור בארץ ולא ללכת לצבא, אבל אתה, זה חוויה אחרת. זה כמו אלה שהולכים לחול וגרים להם בקהילות סגורות, ולא, יש אנשים כאלה. גם בארץ יש, אני זוכרת, יש אנשים שגרים בקהילות סגורות. כן. זה... כן, פעם היו היקים, הם היו בקהילה שלהם רק. גם עם הגרוזינים, אבל הם יפתחו יותר. זה חוויה אחרת. טובו השפה, הגינונים, החוצפה, זה צריך הכל טוב. האירופאים הם, הוא גם אמר משהו חכם. הוא אומר, האירופאים לא מבינים את הרגשות שלהם ונכנסים לדיכאון לזה. הם לא יכולים להביע, יש להם בעיה בלהביע רגשות. והישראלים מאוד מוחצנים. שזה קשה, זה לא כאן, לא כאן. עצמי מופרד לישראלים. כן.
אבל בשני הקיצוניות עדיף להוציא. בן אדם שלא מוציא, נכנס. אני בדיין הזה. פתאום אני חוזרת לנופים יפים ורחבת, אני לא מבינה איך לא יצאתי מהעיר. יש פה רכבת, לאן הרכבת נוסעת? כרמיאל? כרמיאל מגיע רכבת. חשבתי לנסוע ברכבת לכרמיאל באמת, אבל חרפה בחרות הקודמות שני. תהיה או לא? אני יודעת, חייתי